שלום. רגע. רציתי לדבר על הפן של קשרים בין עבודותיי לקהל, על החיפוש אחריהם והחשיבות שלהם בעיניי, שבאה לידי ביטוי ביצירה. אפשר לומר שביצירה יש תמיד סוג של גשר. למרות שבגופי העבודה המוקדמים שלי אני מתארת קשרים, ובגופי העבודה האחרונים אני יוצרת אותם. בסדרה מעבר, Way to Beyond, מדובר על גשר בין חיים ומוות. צילמתי מקומות בהם אנשים איבדו את חייהם בחטף. מקומות פרידה ומעבר. הסדרה מסלולים עוסקת בגשר שבין ילדות והתבגרות, בין חופש וצבא. הסדרה מסלולים עוסקת בגשר שבין ילדות והתבגרות, בין חופש וצבא. צילמתי נערות לפני גיוסן לצבא, פוסעות על מסלולי טיסה צבאיים ישראלים. הסדרה ישנים עוסקת בגשר בין חיים ומוות, שינה וערות, מודע ותת מודע. צילמתי בני נוער ישראלים, צרפתים, גרמנים, שוויצרים ואמריקאים, בזמן שהם בשינה עמוקה, בחדרם, בביתם ובארצם. גם ההתעסקות היוותה גשר ביני לבין הנושאים עצמם, מהאני הפנימי האוטוביוגרפי אל נושאים אוניברסליים, ואז מן הסתם נוצר גשר בין העבודות לקהל, אחרת העבודה הייתה נשארת במגירה. לאורך הזמן, לצד ההצגה בתערוכות, במוזיאונים ובגלריות והוצאת ספרי אמן, ליוו אותי התהייה, הסקרנות והכרת החשיבות של הקשר עם הקהל. נעשיתי יותר ויותר מודעת למגבלה המסוימת של עולם האומנות, להכרה שיש פה משהו חד צדדי. כאשר עבודותיי מוצגות, הקהל נחשף אליהן, אבל אני לא נחשפת לתגובתו של הקהל. ויותר מזה, החשיפה נשארת בין כותלי המוזיאון והגלריה, והקהל שמגיע ונחשף הוא בדרך כלל קהל צורך אומנות. אפשר לומר שלצד הגשרים שיוצרת האומנות, היא יוצרת במובנים מסוימים גם פער. יש כמה גישות. אחת שאומרת שהעיקר הוא ליצור. אחרת גורסת שהעיקר הוא להציג, והפידבק לא חשוב ולא משנה. יש כאלה שיגידו שמה שחשוב זה הדעות של המבקרים ואנשי המקצוע, ויש כאלה שיגידו שמה שחשוב זה קבלתו של הקהל. אני מנסה לחבר בין כל אלה, אחרי ששאלתי את עצמי רבות למה חשוב לי דבר זה או אחר. בסדרה Centered, דימויים שעוסקים בין השאר בשאלות של זהות, מגדר, שיווי משקל ואיזון. כשסיימתי את הצילום וגיבוש הקונספט של העבודה, הבנתי שכאן לא אוכל להסתפק בחשיפה הרגילה. אז הדפסתי את עשרת הדימויים בגודל מוקטן, והתחלתי במסעות בעולם. הוצאתי את העבודות אל הקהל לפני שהזמנתי את הקהל אל היכלי האומנות. נסעתי לסינגפור, שם ידעתי שיש מגוון של תרבויות ושהשפה המדוברת היא אנגלית. נסעתי לארצות שונות באירופה והסתובבתי גם בארץ. פגשתי אנשים רנדומליים לצד אנשים שהכירו לי, מפגשים של כמה שעות שבהם הראיתי את התצלומים. לא כמבחן רורשך, אלא כשיחה. קיוויתי להיחשף למחשבות והבנות שיעברו דרך העיניים של האנשים שאפגוש, דרך התרבות, הדת, ההשכלה והאישיות שלהם. וכך היה. ראיתי את העבודות שלי דרך העיניים של אישה הינדית דתייה, שניתחה את התמונות דרך ההסתכלות התרבותית של משפחתה וסביבתה. למשל, הנשים צריכות לשמור על איזון, להתמודד עם עול הבית והמשפחה, והגברים יושבים בצל, מחכים לדבריה שרוח אלוהים תעבור עליהם. גבר אלבני צעיר שמראש הזהיר אותי שהוא מעולם לא ביקר במוזיאון, וראה בעבודות דברים שאני אפילו לא הייתי מודעת אליהם. הוא הגיב באסוציאציות שהחלו מסמלים כמו הצל, שהזכיר לו נשר, שהזכיר לו את דגל מולדתו, ומשם הפליג לרעיונות, מחשבות ורגשות שהדימויים העלו לו. יחסים בין גברים ונשים בתרבות שלו לעומת תרבויות אחרות ועוד. לטקסט שכתבתי בעקבות השיחות עם האנשים, קראתי הכוכבים של לורטה. לורטה היא אישה סינגפורית שתמונות המדבר הציפו אצלה את הכמיהה לראות כוכבים, לעומת חוסר האפשרות לראות כוכבים בסינגפור המוארת באופן קבוע. היא דיברה על ביטחון שהעצים ייתנו לה כאשר היא תהיה במדבר החשוך מתחת לכוכבים. מרטין מגרמניה הגיב לבנות על החבלים בדאגה.
לקח למקום של הבנות שלו וההתמודדות שלהן עם שיווי המשקל בחיים, והמשיך משם לנתח את התנוחות שלהן, מה הן מספרות ומה עובר אליהן. ורוברט השוויצרי, שהוא מוזיקאי, ראה בעבודות קצב ומוזיקה דרך הקומפוזיציות, הצורות והצבעים. ארטסאו האתיופי דיבר על השונות שהוא מרגיש בדימויים, השונות בין הגברים והנשים ובינם לבין עצמם, בנראות ובמשמעויות השונות. הוא נזכר בכפרו באתיופיה, אליו ממנו הוא עלה כמה שנים קודם לכן, דרך הדימויים של הגברים, ומשם המשיך לדבר על תפקידי הגברים בו לעומת תפקידי הנשים. פרץ, החרדי, דיבר על ערכי משפחה, בהתחלה דרך הדימויים של הבנים, שהעצים בהם התאימו לגישתו, בעלי שורשים ויציבות מסמלים מסורת ומורשת. ואנשים שבהתחלה נראו לו פוחזות וכלילות, לקחו אותו בהמשך למקומות של ערכי משפחה, מים, מקור החיים ועוד. כולם התחברו גם לויזואליה, לעומק הצבעים, לצורות מופשטות או פיגורטיביות, ובמיוחד לסמלים שחלקם היו אינדיבידואלים לכל אחד, וחלקם היו, בלי ידע מוקדם, חלק מהשפה האומנותית האיקונוגרפית בה אמנים ואנשי רוח מדברים. ביקשתי ממי שדיבר לכתוב בכתב ידו ובשפתו משהו על העבודות, תחושותיו וחוויותיו. כתבי יד אלה נוחסו על ידי והוצגו לצד העבודות שלי כעבודות אומנות בפני עצמן. יש כתבי יד בסינית, קוריאנית, הודית, אלבנית, גרמנית, צ'כית, עברית, יידיש, ערבית, רוסית ואמהרית. כך הרגשתי שהוצאתי את העבודות שלי החוצה, כמו סוכן נוסע, והחזרתי איתי אל ההיכל גם חלק מהאנשים שפגשתי. אחרי העבודה הזאת רציתי להמשיך ולחקור את היחסים בין האומנות לקהל. לשמחתי נוצרה הזדמנות כשהוזמנתי על ידי מוזיאון ריטברג לאומנות אסיאתית בציריך, להשתתף בתערוכה בה 20 אמנים הוזמנו ליצור עבודות עכשוויות תלויות מקום שמתכתבות עם המוזיאון עצמו. העבודות הוצגו ברחבי המוזיאון לצד עבודות תרבות היסטוריות. כל אמן יכל היה לבחור למעלה במוזיאון להתייחס, ואני בחרתי אלה בודהיסטית, גוונין הסינית, אלת החמלה וההקשבה. ויצרתי עבודת צילום שבה התייחסות אליה מהיהדות, האסלאם והנצרות, לצד התייחסות למספלייסינג שלה. גם פה ראיתי גשר בין עבודה דתית, תרבותית עתיקה, לבין כאן ועכשיו. אחד הדברים שהיוו את הבסיס לעבודה הזו היה המחשבה על כך שהפסל הזה נלקח ממקומו הטבעי, ממקדש ובית בסין, בו היה לו תפקיד מסוים וחשוב. אנשים התפללו אליו וסמכו עליו. הוא עבר למערב, לשוויץ, הוצב במוזיאון בו מבקר בעיקר קהל מערבי, ובכך שונה יהודו. הוא פונה עכשיו לקהל אחר בתפקיד אחר. לקחתי את זה אפילו רחוק יותר ויצרתי תצלום שמבלי להיכנס כרגע לפילוסופיות סביב מדיום הצילום, הוא סוג של חיקוי ועיבוד המציאות. בתצלום הזה, באמצעי תאורה מסוימים, גרמתי לגוונין להיראות מוזהבת, אחרת, האסתטיקה שלה שונתה. התצלום שלי הוצב מול הפסל המקורי במרחק של כ-30 מטרים. לידו יצרתי טוטם פרספקס בגובה של 2.5 מטר, ובו חריצים אליו הזמנתי את הקהל לכתוב פתקים ולשלשל פנימה. מחווה לכותל המערבי ומנהג שמבוצע בתרבויות נוספות. הקהל בעצם הורחק פיזית מהפסל המקורי, שהורחק בעצמו ממקומו ומטרתו, והוזמן לפנות אליה, אל האלה, בייצוג החדש שלה ייצרתי. בהתחלה חששתי מתגובת הקהל, אבל ידעתי שגם חוסר תגובה והימנעות הוא סוג של השתתפות. אבל להיענות הקהל הייתה עצומה, והמוזיאון נאלץ לרוקן את הטוטם בממוצע פעם בשבוע. בסוף התערוכה שנמשכה כ-4 חודשים, נותרו בידי כ-6,000 פתקים, בהם תפילות, מחשבות, משאלות, אמירות, שירים וציורים, שמתייחסים אל העבודה שלי, אל האלה עצמה, אל התערוכה ואל המוזיאון, ולפעמים אפילו אליי. עם הפתקים האלה אני מתכננת ליצור עבודת המשך. את הפתקים ששולשלו פתוחים אל הטוטם אני קוראת,
ואת הפתקים שקופלו לא פתחתי, מתוך התחשבות ברצון מי שכתב אותם. בכל מקרה, אם קראתי ואם לא, אני מרגישה שאני ממשיכה את הדיאלוג עם הקהל. בסופו של דבר אני שואלת את עצמי, עם מי אני רוצה שהאמנות שלי תדבר? למי אני רוצה להראות? על מה ועל מי אני רוצה להשפיע, ואם בכלל? כמה חשובה לי ההנגשה, ואיך אני מגשרת בין העבודה שלי ובין הקהל, כשלמעשה אני לא רק מולו, אלא גם חלק ממנו.